חזרנו ואנחנו לברקוד, ואלייך נוגה ניר נאמן בבדיקה מיוחדת מהי איכות המוצרים הזולים שאנחנו קונים ברשת. ערב טוב תמר, קצב הצמיחה ברכישות אונליין בישראל הוא כבר דו-מספרי. בתחומי מסחר מסוימים, 1 מכל 5 רכישות נעשית היום באינטרנט, והישראלים מעדיפים באופן מובהק אתרים מחול, בעיקר את אתרי הענק הבינלאומיים כמו אלי אקספרס למשל. אבל אם הסחורה זולה מאוד שאנחנו אוהבים לקנות שם, האם היא באמת באיכות ירודה כמו שאנחנו חוששים? או שיש הפתעות? האם בטוח לקנות מוצרי חשמל זולים דרכם? מה יעשה מטען אייפון למשל ב$2 לטלפון הנייד שלכם? ואילו חומרים מצאנו במעבדות מכון התקנים באיפור שקנינו $0.50 כולל משלוח? הנה הבדיקה המיוחדת שהכנתי עם רכזת מערכת ברקוד, ליאור ורוצלבסקי. אני לא סנטה קלאוס, זה לא דמי חנוכה, אבל כל המוצרים שהזמנו הגיעו. כיף. קפה שמש $2. $2, מטען לאייפון, אבל תראי מה הגיע לנו. בלי מתאם, כמעט $5. נרות קטנות, כן. כמה זה עלה? ביגוד לנשים שעלה $3. כן, נעימה גם. זו השמלה שהזמנו, $5. השקענו פה. כן. זה נהפך להיות ספורט לאומי לקנות בזול. בדואר ישראל מנסים להסתגל לטירוף שרק הולך וגדל. אולי כי נמאס לנו לשלם כל כך הרבה כסף על מוצרים שבחול עולים פחות, אולי כי במחירים מצחיקים, לא נורא אם המוצר שנקבל הוא לא בדיוק מה שהזמנו. חולצה לגבר בפחות $1.50. וקטנה מהמצופה. אין שום קשר למידה של... לא. המטרה? לקנות את הדברים הכי זולים שיש לרשת להציע. זה הופך לכל מיני ירוקים אחרים. היא חד פעמית. ובעזרת בדיקות מעבדה במכון התקנים, לגלות אחת ולתמיד, האם הזול תמיד פחות איכותי? היא עושה את העבודה. להגיד שזה בעד איכותי, זה לא נכון. הגזמתי. והאם הפחות איכותי הוא בכלל מילה נרדפת למסוכן? יכול להיות שאנחנו הולכים לישון בלילה והכנסנו את הטלפון לתוך המטען ונשרף לנו הבית בגלל הדבר הזה? בגדול אנחנו מתעוררים בלי בית. 2 שקלים. זה המחיר של ערכת האיפור הזאת, כולל משלוח. טוב, קוסמטיקה בארץ זה לא דבר זול. זה בטוח יותר קטן ממה שזה נראה בתמונה. אוקיי, זה נראה בתמונה ממש כאילו פלטה גדולה ועשירה. של מאפרת מקצועית. קיבלנו משהו קצת יותר קטן, הייתי אומרת. קומפקטי אבל. נכון, במחיר כזה אף אחד לא מצפה לאיפור מקצועי באמת, אבל כולנו יודעות שעלות הגלם במוצרים האלה נמוכה, והלקוחות משלמות פרמיה מופרכת על שם המותג. אנחנו מבצעים אך ורק בדיקה כימית של הימצאות מתכות כבדות בתוך האיפור עצמו. You ever thought about what's in lipstick? Be careful when buying makeup after counterfeit cosmetics have been found to contain dangerous chemicals like arsenic and even lead. מעבר לאכזבה שהייתה לנו, כשחשבנו שקנינו סט איפור מקצועי, וקיבלנו את הדבר הקטן הזה, אני באופן אישי, אם הייתי מקבלת דבר כזה אחרי שהזמנתי, הייתי פשוט מעבירה את זה לילדה שלי. מה את יכולה להגיד על הרעילות של החומרים? אז זהו. דבר ראשון, אל תעבירי את זה לילדה שלך. למה? את לא רוצה לחשוף את הילדה שלך למתכות כבדות. מתכות כבדות כאן בפנים? נכון. אנחנו מצאנו עופרת גם בסומק האדום, ומצאנו כרום בצללית האפורה, ומצאנו גם עופרת וכרום בצללית הירוקה, ברמות הרבה יותר גבוהות, במאות אחוזים ממה שמותר בתקן. הייתי מעדיפה להשליך את זה לפח ולא להשתמש, לא כמבוגר, וקל וחומר לא כילד. דווקא האודם האדום שעלה $1.60 לא הכיל רעלים ונמצא ראוי לשימוש. מה שאי אפשר לומר על משקפי הקריאה שרכשנו באתר אלי אקספרס במחיר מציאה 2 זוגות $1.06 על פי המרשם שהזנו בתוך האתר. שלום נוגה. מה העניינים? מה שלומך? בסדר. הבאתי לך יופי. את הדברים. תודה רבה. כן, מצוין. בואי נראה מה שיש לנו כאן. עכשיו אני בודק את המספר ואת הסטייה. יש פה עיוות אופטי משמעותי, שכמותו מותר רק שיהיה פחות מ1, ויש פה 2.5. זה יגרום לכאבי ראש, תחושת אי-נוחות, לעתים גם ראייה כפולה. אנשים לא יוכלו לתפקד בצורה נוחה ובטוחה. לאורך זמן זה מביא לנזק תפקודי. נצא להפסקה של 2 דקות בלבד, 3 פרסומות, ואחריהן נוגה ניר נאמן ממשיכה בבדיקה מה קורה למטענים של טלפונים סלולריים שאנחנו קונים ברשת בזיל הזול. כבר חוזרים, 2 דקות.
האם חיפשתם אי פעם מלון באינטרנט? שמתם לב לכך שיש כל כך הרבה מחירים שונים בעבור אותו חדר בדיוק? טריוואגו עושה את העבודה בשבילכם. הוא משווה מחירי מלונות מתוך יותר מ-200 אתרי הזמנות. פשוט הורידו את היישומון, או ייכנסו לטריוואגו, הכניסו את יעד הנסיעה שלכם, בחרו את תאריך ההגעה ותאריך העזיבה, ולחצו על חיפוש. טריוואגו יראה לכם את כל המחירים השונים בעבור אותו חדר בדיוק. כך תהיו בטוחים שמצאתם את המלון האידיאלי בעבורכם במחיר הטוב ביותר. מלון טריוואגו. ספלנדיד, המעדן. כשתגדל, תבין. חדש, מוס שוקולד מפנק במיוחד. ספלנדיד, המעדן. טק, טק, טק. בנות מאכלות באימון של זינה. הבנות במסיבה של HBO. קסניה, תארזי סרט שלך. טק, טק, טק. Listen up, ladies! To Hot's new HBO channel, I'd like to make a toast! יריה, אני הרשיתי טוסט. We're celebrating all the new series. עוד סדרות בהוט? גם ככה אני ישנה רק בין מצמוצים. Music! You have a dance, my lady. לידי, תקרא לכלבה שלך שאתה מטייל איתה בשדרות רוטשילד, שותה מקיאטו קטן על סויה. הביתה ולדי, הביתה! חדש בהוט, ערוץ הוט HBO, עם הסדרות מהמדוברות ומהמובילות בעולם. כוכבית 6900, משהו טוב קורה בהוט. נוגה ניר נאמן ממשיכה בבדיקה ובודקת מה קורה למטענים של טלפונים סלולריים שאנחנו קונים ברשת בזיל הזול. עטוף בפצפצים, מטען לאייפון. מטען לסמארטפון שלנו הוא אחד המוצרים הכי נקנים ברשת. אנחנו קנינו אותו ב$2. קונים אותו לפני סרטן. הוא נכשל בשני דברים. הפלסטיק הזה נשרף, הוא מתחיל לטפטף על איזשהו חומר שנמצא לידו וגורם לשרפת הבית. אם מישהו מחבר את הכבל כאן ונוגע בצד הזה, יכול להתחשמל. חד משמעית. חד משמעית. זה גם יהרוס לי את הטלפון? בלי שום קשר לי, גם אם זה לא ישרף? זה תוך הטלפון במקום 5 וולט, שזה המתח שצריך להיכנס כדי להטיל אותו. יכול להיכנס 230. וזה שורף לנו את הטלפון. כן. מה שאנחנו הולכים כרגע לבדוק זה את קופסת הפלסטיק שמבודדת. וזהו כבר מבחן המעבדה שערכנו לשרשרת לד, שעלתה לנו פחות $4.5 באינטרנט. זה יכול לגרום לניצוצות, וניצוצות יכולות לגרום לשרפה. כי המגע הוא לא מגע מלא. דבר כזה יכול לשרוף לנו את הבית? כן, לא החלק הזה, אלא החלק שמתחבר לחשמל שלו, כן. אנחנו מרגישים בצורה מאוד מאוד ניכרת את הרכישה של הלקוחות דרך האתרים בחול. אנחנו מרגישים את זה מאוד בכל המוצרים כמובן. כן, יש לנו מלחמה. אבל לא רק ענף החשמל מבקר היום את המעבר של הצרכנים לאינטרנט, יצרני ויבואני האופנה מתחננים שמדינת ישראל תסייע להם במאבק מול שטף הסחורה הזולה מסין, שקלים בודדים לכל פריט לבוש. כמו חולצה של $1.50. וקטנה מהמצופה. נעימה גם. כן? נראה? זה נקשר. ראשונה מגיעה למעבדה במכון התקנים חולצה אדומה שעלתה $1.71. את חוגרת חגורת בטיחות ברכב, ופתאום את רואה כדורים לאורך. את הולכת עם תיק, כל הזמן שוחק את הבת. ומהר מאוד זה נראה מאוד מאוד מכוער. החולצה הירוקה היא כבר תעשה נזק של ממש לארון הבגדים שלכם. היא מחתימה את הבגדים לידה במכונה. זה מה שקרה לבד שעמד כן, אנחנו מחפשים את זה ביחד. וזה מה שקרה לבד. הסיבים הקצרים של הבד הזה מתחילים ליצור כדורים, ואז אחרי תקופה מסוימת הוא מתחיל להיראות ככה. קנינו בגד ירוק, מבריק, וקיבלנו בגד עם כדורים מכוערים שנראה מהוע ובלתי לביש, בעליל. בואי נעבור לסמלה שלנו. כאן השקענו $5. סמלת הנשף שלנו היא באמת חד פעמית.
חד פעמית. חד פעמית, כי אסור לחבס אותה. זה ירוץ כל כך הרבה בגדים שכל מה שחסכת פה, אולי יכולת לקנות סמלת נשף יותר טובה. החולצה שנראתה באיכות גבוהה יותר ועלתה $3, כפול מאחרות, הפתיעה לטובה. היא יציבה בכביסה, היא לא יוצרת כדורים, אז היא בסדר גמור. והנה כלל אצבע באתרים האלה, תוסיפו עוד $1, $2, $3 והאיכות עולה משמעותית. לסיכום, רק נאמר כי רוב המוצרים שקנינו ועולים פחות ממטבע של 10 שקלים לא מחויבים בתקנים הישראלים, אין מי שיפקח על הכנסתם לארץ, והם במקרה הטוב חד פעמיים, בפחות טוב מסוכנים.